המרחב האישי שלה שהיא לא מוכנה שתיכנס לה. זה גדול. תראי, מתחנפת אליה. כי היא מרביצה לה. היא לא לוחמת זה. תכף אבל היא... היא מרגישה שזו הטריטוריה שלה. וואו. הן בוחנות אחת את השנייה בינתיים. נראה מי יותר חזקה. נראה לי דווקא שבאסי תנצח בסוף. כי היא עמידה יותר נראה לי. כן, אחרי ההתעללויות שעוברת אצלך. היא אומנם פחדנית יותר, היא מתחפשת פה, אבל היא תחמנית. תכף היא תקפוץ עליה. שבא, הם שיחקו נורא יפה. קטנות. וגם זה לא הוגן, יש לה ציפורניים ולה אין, היום גזרתי לה. תראה איזה פרצוף היא נותנת לה, פרצוף אלים. היא פוחדת, כן. פרצוף הרבה יותר אלים מאשר שהיא נותנת לה. כן, היא נסה לבלבל אותה. היא תקעה אותה בפינה, זה לא טוב. לא נושיתי תעצבן עוד רגע. אני שמחה לראות שהיא יודעת להגן על עצמה. רק שהיא לא בעסק, אה? הנה, עכשיו גם היא נסה לבלבל אותה, זה אומר שהיא בלחץ. תכף היא תקפוץ עליה. גוסט? כן. זה ממש מעניין. לא שאני לא עושה אותה. איך אני מקליט אותה. חבל שאין לי את הטלפון של שחר. האוזניים אחורה לגמרי. אמרתי לך שיהיה מכות. אבל ברגע שהם יחליטו מי יהיה חזקה אז יהיה בסדר. פשוט עוד לא הוחלט. רגע, אחר כך צריכה לעבור את זה עם הפאצ'י גם? פאצ'י נראה לי חלשה מדי, לא תתעסק. חוץ מזה, ברגע שגוסט תכריז על הדומיננטיות שלה, אז נראה לי ששתיהן נשלטו בה. אמרתי או לא אמרתי? זה סימן שהיא ניצחה? אמרתי לך שהיא תנצח בסוף. זה שהיא ברחה, זה הסימן? היא ברחה, זהו. אין מה לעשות. איך אתה חושב, ביניהם גם יש היררכיה בין הפאצ'י וגוסט? כן. עכשיו זה הוחלט כבר מזמן כנראה. כן, את רואה עכשיו היא משחקת איתה. אמרתי לך. פשוט.